אני רוצה שתבינו שכל העניין של אין הבדולח זאת עבודה אינסופית. זה הכלי שלנו לחיים. אתם שואלים אותי מה יש לי בתיבת הכלים שלי על הגב, זה הכלי הכי משמעותי שאני יכולה להגיד. קודם כל, אני לוקחת אחריות על החיים שלי. המציאות בחוץ זה מה שקיים בתוכי, ומה אני מהדהדת החוצה, וככל שאני אעבוד על הפנימיות שלי, המציאות החיצונית שלי תשתנה, ושיטת הניקוי היא מורכבת 3 פעולות. שלום שלום וברוכים הבאים לדיבורים מגן עדן, פרק סולו, פרק אחד שלי, והפעם אני רוצה לשתף אתכם במשהו שממש שינה את חיי. לפני, אני חושבת 8 שנים, אם אני פחות או יותר זוכרת, הגעתי לשיטה שנקראת אין הבדולח, שזאת שיטת עבודה נפשית שהגיעה מהרב יובל הכהן השרוב, שהוא כמובן הרב שלי, ובכל הזדמנות אני מדברת עליו, שכל התשובה שלי וכל הרוחניות שלי וכל הידע שלי, הכל זה ממנו. והלכתי ולמדתי את זה בצורה מסודרת, למדתי את זה במשך שנה, וגם כן התאמנתי על זה המון, והאמת שמאז ועד היום, תמיד שאני מגיעה לאיזושהי נקודה, או איזשהו משהו, איזשהו אירוע שאני מתקשה בו, או מתקשה להתמודד איתו, אני תמיד חוזרת לארגז כלים של אין הבדולח. קודם אני קצת אספר לכם על השיטה, ומבטיחה לכם שממש ממש בסוף, אני גם אסביר לכם איך עושים את זה, שגם אתם תוכלו לתרגל את אין הבדולח ולשנות את החיים שלכם. בואו נתחיל. אז שיטת אין הבדולח בעצם הגיעה, אם אנחנו חוזרים לשורש שלה, מתורה קבלית, מהבעל שם טוב הקדוש, הכל מגיע מהמקורות שלנו. כן אפשר למצוא רמזים בפונו-פונו, למי שרוצה למצוא את זה במקומות קצת אחרים, ואולי לתרגל שפה קצת אחרת. בסוף חוזרים לשורש, אבל אם בא לכם לעשות טיולים בכל מיני עולמות, אז גם בפונו-פונו אפשר למצוא את שיטת העבודה דומה לזה. הבעל שם טוב הקדוש, זה התחיל מאיזה סיפור. זה נקרא תורת המראות, וכל תורת המראות התחיל מאיזשהו סיפור. אספר לכם אותו, הבעל שם טוב הקדוש שהלך לבית הכנסת יום אחד, ובעיירה שהוא היה גר שם, והוא ראה בן אדם מחלל שבת, הוא ישן סיגריה בשבת. על פניו, מה הבעיה? אנחנו כל היום רואים אנשים מחללים שבת, כאילו, מה הביג דיל? אבל הבעל שם טוב הקדוש יודע שכל דבר שהוא רואה בחיים שלו, זה דברים שקיימים אצלו בנפש. והוא ממש סיים את השבת, כמובן אסור להצטער בשבת, ואיך שהסתיימה השבת, הצטער מאוד ואמר, מה זה יכול להיות? למה ראיתי מחלל שבת בשבת? איפה יש בי חילול שבת? כי אם אני ראיתי בחוץ משהו, זה בעצם קיים בתוכי. וחשב בבית המדרש, וממש שבר את ראשו, ובגלל שהוא היה כזה צדיק ענק, הראו לו משמיים, שהסיבה שהוא ראה חילול שבת, שבעצם יש בו באמת שמץ מינהו. מה זה אומר? זה אומר, יש בו נקודה. לא חס ושלום להגיד שהוא חילל שבת, אני אסביר את הסיפור. תלמיד חכם נקרא שבת. הגיע לאותו עיירה כמה שבועות קודם, תלמיד חכם, שהוא לא כיבד אותו מספיק. הבעל שם טוב הקדוש לא כל כך כנראה הבין עד כמה הוא תלמיד חכם, או מי הוא, לא יודעת בדיוק מה לא מפרטים, אבל הוא לא כיבד אותו מספיק, והוא לא נהג בו בכבוד הראוי, שראוי לכבד תלמיד חכם. ובגלל שתלמיד חכם נקרא שבת, יש לו שמץ מינהו, זאת אומרת, יש לו אבק קטן של כביכול חילול שבת. זה לא חילול שבת, אבל בתוך הקונסטלציה הזאת, זה החילול שבת. כמובן שהבעל שם טוב הקדוש הצטער מאוד, שמח שהראו לו משמיים, כמובן התנצל בפני התלמיד חכם, וניקה את זה. מכאן הגיע מה שנקרא תורת המראות. אחר כך יש עוד מלא מקורות, ועוד מלא צדיקים שלימדו את זה, יש את זה גם בתניא, ויש את זה במלא מקומות, אבל זה באמת מגיע מתורת החסידות אצלנו. כשאני גיליתי את תורת המראות, אז היה בזה איזשהו, את אין הבדולח, היה בזה איזשהו משהו שהוא לפעמים היה לי קצת קשה. זאת אומרת, הייתי רואה דברים לא טובים שקורים בחוץ, והייתי אומרת, מה זה קשור אליי? מה זה קשור אליי? ואז תמיד שחיפשתי, אז זה לא חייב להיות באותו הווליום, זה לא חייב להיות באותה העוצמה, אבל כן יש איזשהו שמץ מינהו, איזשהו משהו קטן בתוכי, ומראים לי משמיים, בואי, את רוצה לעשות עבודת המידות. אני לא יודעת מה איתכם, רוב התפילות שלי, זה שאני אשתפר במידות שלי, שהכלי שלי יהיה יותר ראוי, להחזיק אור, להחזיק שכינה, להחזיק את אור הבורא, שאני אזכה להיות צינור אמיתי, נקי, באמת, לא חרטה, לא מעניין אותי חרטה, ואני מתפללת הרבה על עבודת המידות. וכל מה שמראים לי משהו כזה, אז אני אומרת, אוי, תודה, אני כל כך רוצה לנקות, אז איזה יופי. אנחנו נלמד איך מנקים, תהיו בסבלנות, רק התחלנו, רגע, תנו לי להתחמם גם. אז בהתחלה יש מקומות שזה יכול לפגוש אנשים, וזה יכול להיות קצת קשה. קצת בקטע של מה זה קשור אליי, לא הכל קשור אליי. אבל אם אנחנו חושבים על זה רגע,
מנתקים רגע רגש, ומסתכלים על זה רגע בהסתכלות קצת יותר שכלית. כל דבר שמגיע לחיים שלנו, אם אנחנו נחווה איזושהי סיטואציה, תבדקו אותי, תחוו איזושהי סיטואציה, הייתם באיזשהו אירוע, קרה איזשהו משהו, הייתם עם עוד חברה, עוד חבר, בן זוג, לא משנה, בעל, לא משנה מה, תשאלו איך הם רואים את הסיטואציה, ותבדקו איך אתם רואים את הסיטואציה, ברוב המקרים אתם תחוו אותה שונה לחלוטין. למה? כי בעצם התיקון שלנו מול הדבר הוא שונה. אין דבר כזה מציאות אובייקטיבית. זה הכל סובייקטיבי. זה איך אנחנו מפרשים את המציאות שמגיעה אלינו. איך אני מסתכלת על מה שקורה לי. למשל, לצורך העניין, משתף אתכם בפתיחות, היום הגעתי לאולפנים לצלם את הפודקאסט, ובאמת אמור היה להיות איזשהו אומן, והוא לא מגיע, והוא מאחר ומאחר, ואז אני קודם כל מתחילה לבדוק עם עצמי. טוב, גם את מאחרת הרבה, אז הנה, מראים לך שמץ מינהו, תנקי את האיחורים שבתוכך, זה בך, ואז אמרתי, אבל אולי זה משהו אחר, אולי זה גם החוסר ריכוז שלי, אולי קצת זה. בקיצור, אני מסתכלת בהודעות ביני לבינו, זה בכלל לא התאריך. כאילו, הוא בכלל אמור לבוא עוד שבועיים. ואני עשיתי סלט. עכשיו, אין פה שמץ מינהו, כן? יש פה אירוע, אני נתתי תאריך לא נכון, והנה זה קרה, אבל זה כן בא ללמד אותי איזשהו משהו. יכול להיות שיכולת ההכלה שלי הגעתי קצת לאיזשהו סף, ואני צריכה לחשוב, אולי כן לבקש עזרה בעניין של ההפקה, כי זה משהו שהוא קצת קשה לי, אולי אני צריכה ללמד את עצמי להיות קצת יותר מרוכזת, אולי אני צריכה לבדוק את עצמי יותר. יש פה הרבה שיעורים שאני יכולה לקחת. יכולתי גם לנפף את זה ולהגיד במשפט אחד, טוב, התבלבלתי, יאללה, בוא נמשיך. אבל לא, רגע, כל דבר שקורה, יש לו איזושהי סיבה. למה זה בא ללמד אותי? מה זה בא להראות לי? עכשיו, אוקיי, זו לא סיטואציה קשה. אני אלמד אתכם, אני אספר לכם סיפור על סיטואציה לא פשוטה שראיתי. היה אבא אחד שהלך ברעננה, איפה שאני גרה, עם הבן שלו, נראה לי הוא היה בן 6 בערך, אם אני כזה, פחות או יותר לפי הגובה. לא יודעת, להתווכח עם הבן שלו אמר לו איזה משהו, אבא חטף ג'ננה, וממש הקה. מכות נמרצות את הילד שלו. אני לא יכולה לתאר לכם מה עבר לי בגוף, בלי שליטה בכלל ניגשתי לאבא הזה, פשוט תפסתי את הילד והרחקתי את הילד מאחוריי, והתחלתי לצרוח על האבא הזה, שאם הוא לא נרגע עכשיו ומיד אני מזמינה לו משטרה, ועובדת סוציאלית, ואני לא נותנת לו להתקרב לילד. עכשיו חוקית, אני לא יודעת אם מותר לעשות את זה, לא יודעת, לא אכפת לי, זה מה שעשיתי. והוא התחיל, זה, מה את נוגעת בילד שלי, מה את מתערבת בכלל, מה זה קשור אליך? אמרתי, אני אומרת לך, אני מזמינה לך משטרה, איך שאתה עכשיו הרבצת לילד שלך פה ברחוב, לא תקין, לא תקין. בסדר, הוא התנצל, נרגע אירוע, ילד בכה, חיבק אותי, הסתכל עליו בפחד. אני לא באמת יכולה יותר מדי. עכשיו, הרב מלובביץ' מסביר, כשמגיעה אלינו סיטואציה שהיא לא מעוררת בנו איזשהו עצבים, אבל כאילו פנימיים, אלא, אוקיי, עכשיו יש פה איזו סיטואציה, אני מנסה לפתור אותה. מה זה אומר לי עליי? למה ראיתי את הדבר הזה? אז לפעמים הקדוש ברוך הוא שם אותנו במקומות בשביל שנועיל למישהו אחר, שנעזור למישהו אחר. אין ספק שהסיטואציה הזאת הייתה באמת בשביל שאני אהיה תועלת לילד הזה, והלוואי אמן שהאבא הזה קצת יתבייש ממני, ואולי הוא יחשוב פעמיים בפעם הבאה, לא יודעת, הלוואי. אז אני מרגישה אבל כן, גם אם אני בודקת את זה לעומק, אז כן יש לי פה איזשהו משהו. זאת אומרת, דיברתי קצת ככה בקווים מאוד כלליים, כי זה קשה לדבר על הדברים האלה, וזה גם צריך להיזהר איך מדברים על הדברים האלה, אבל לא גרתי בבית פשוט, ובכל זאת חוויתי סיטואציות וראיתי סיטואציות לא פשוטות. מדובר באמת מדברים על דברים אישיים צריך לחשוב, כי תמיד זה נוגע לעוד אנשים, אז אני מאוד זהירה במה שאני אומרת, אבל מה שנקרא מי שחכם בעיניו מבין. והבנתי שיש גם בתוכי את השמץ מינהו, את הזיכרונות האלה, את הזיכרונות הלא טובים האלה, וניקיתי את זה. איך מנקים, אנחנו נגיע לזה בסוף, זוכרים? אני מחזיקה אתכם, מה אתם חושבים? אתם גם תעשו לי פולו וסאבסקרייב, ואתם תפיצו את הפרק הזה, כי אני רוצה לגדול ביוטיוב, אחלה, יופי, יש לי 300,000 אינסטגרם, טיק טוק, פייסבוק, מה קורה ביוטיוב? תתחילו להפיץ אותי. חוזרים לסיפור שלנו. הכל קיים בתוכנו. זאת אומרת, כל דבר שאני חובה בחוץ, זה דברים שקיימים בתוכי. בואו נלך למקרה קיצון, חמאס, נכון? מה? יש בתוכי רוצחת? יש בתוכי דברים נוראים כאלה? כמה פעמים אמרתם, חלבי והבן אדם הזה היה מת. אפילו להגיד את המשפטים האלה, יאללה, שעמוד כבר מטריף אותי. אפילו להגיד את המילים האלה, זה רצח. הרי מוות וחיים ביד הלשון, יש כוח למילים שלנו. אנחנו צריכים לשים לב מה אנחנו אומרים, מה אנחנו מוציאים החוצה, איזה מילים יוצאים לנו מהפה שלנו. אז בסופו של דבר, כל דבר יש בנו. אז אגב, אני סביב השביעי כל הזמן ניקיתי את כל מה שיש בתוכי, שהוא מבקש מדון וכעס וחמאס, וניקיתי את הדברים האלה.
בכל דבר, בכל סיטואציה, על אף הקושי, ואני אומרת לכם, אתם תתקלו במקומות שתגידו, טוב, פה אין הבדולח. לא, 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 פה זה כבר לא אין הבדולח, פה זה כבר משהו אחר, פה זה, וזה לא. זה תמיד שמץ מינו, זה לא חייב להיות באותו עוצמה, זה לא חייב להיות באותו ווליום, זה לא חייב להיות, אבל נקודה מזה קיימת בתוכנו. יש המון דוגמאות שאפשר לתת, הרבה פעמים בזוגיות, בעיקר אם שני בני הזוג יודעים את הנבדולח, אז צריך להיזהר שלא משתמשים בזה כמו כלי נשק, אחד נגד השני. כי נגיד, עודד יכול להגיד לי משהו, ואני כזה, מה שנבדולח, כדאי שתבדוק את עצמך, זה אצלך, זה לא בי. אז צריך להיזהר עם הדבר הזה, שאנחנו לא מתיחים את זה החוצה בחזרה, וכאילו אומרים, זה לא נבדולח שלי, זה נבדולח שלך. וכל הזמן לבדוק את עצמנו ולראות. המציאות שאנחנו פוגשים בחוץ, זאת מציאות שמתרחשת בתוכנו. אם אנחנו רוצים שהמציאות בחוץ תשתנה, אנחנו בעצם צריכים לשנות את המציאות שנמצאת אצלנו בתוך הנפש שלנו. כמה מחשבות שליליות יש לנו? כמה ביקורת יש לנו על אנשים? אם אני אקח את זה לעולמות של יותר הדתיים, כמה ביקורת יש לנו על זרם כזה או אחר? כמה ביקורת יש לנו על הבת שלה, אם היא מספיק צנועה או לא צנועה? אני יכולה להגיד לכם שכשהתחלתי את התשובה, הדבר שהיה הכי כאילו, ברגע שכבר לקחתי על עצמי צניעות, זה היה כאילו בעיניי, הרגשתי שאני, וואו, אני והמלאכים, אנחנו מתעופפים ביחד. איזה צדיקת עולם אני, וכל הזמן הייתי מסתכלת על כל מיני בנות שלא שומרות צניעות, איך היא מזה, איך היא מסתובבת ערומה, איך היא זה. נשמה, בואי, את בדיוק 2.5 דקות החלטת להאריך את השרוול ואת החצאית, כן? אז בטח שזה בתוכי, ועד היום, כשאני רואה בנות, שאני רואה שהן חשופות מאוד, ושורץ קצר וגופיית ספגטי, אני כל הזמן אומרת לעצמי, איי, תודה, השם שאתה מראה לי שזה בתוכי, זה עדיין קיים בי. סליחה שזה קיים בי. חילול שבת, תגידו, מה, אני שומרת שבת, מה? עזבו שמי ששומר שבת יודע שכמה קל לחלל שבת בלי בכלל לדעת, ודקויות הכי קטנות. אבל בואו נלך על הבסיסי, כן? חשמל, דברים הבסיסיים, יודעים מה זה שבת. איך אני רואה חילול שבת? למה אני רואה חילול שבת? למה? כי חיללתי שבת רוב חיי, אז אני רואה חילול שבת, אז כל הזמן, בתוך שבת אי אפשר לעשות את הניקוי הזה, אגב, טוב שאני אומרת את זה, תראו, בתכלס, שיטת הנבדולח, צריך ללמוד את זה בצורה מעמיקה. אני מאוד נותנת לכם את זה קצת כזה פוטיפורים קטנים, ומי שרוצה ללמוד את זה בצורה מעמיקה, כדאי. הרב יובל הכהן השארוב, יש לו אתר שנקרא בסוד הדברים, יש שם את כל השיעורים, תלמדו את זה בצורה מיטבית. אפשר לקנות גם את כל הקורס לפי דעתי, אם אני זוכרת מהראש. תלמדו את זה בצורה רצינית, בשביל להבין איפה אנחנו בכל רגע ורגע פוגשים את עין הבדולח. אני אתן לכם דוגמה שממש מתרחשת ברגעים אלו באולפן, נמצאת כאן עמית המהממת, שאתם לא רואים אותה, אבל היא איתי כאן, היא אחראית פה על כל מה שקורה מאחורה, והיא מנווטת את המצלמות ועושה עוד הרבה מעבר, לא ניכנס לכל פועלה, אבל למשל היא אמרה לי, יצרה אותי רגע, ואומרת לי, רגע, תנשמי בין משפט למשפט. עכשיו, אם הייתם שומעים אותה מדברת, הייתם מבינים כמה זה מצחיק. הבחורה מדברת פי 3 יותר מהר ממני. עכשיו, בסדר, אני מול המצלמה, ברור שאני צריכה להעט, אני יודעת את הבעיה הזאת אצלי, אני חושבת מהר, אני מדברת מהר, היא אותו דבר, כפול 3. אז אין הבדולח קלאסי, הנה, היא מדברת מהר, אני מדברת מהר. זה מודה ואשמה, בדיוק. ומה אומרים? מודה ועוזב ירוחם. למשל, אם יש למישהי, אני אתן לכם קצת סיטואציות, בוס שלא מעריך אותה בעבודה. זה אומר שהיא צריכה לבדוק את עצמה, איפה היא לא מעריכה אנשים אחרים בחיים שלה. מקבלת אותם כמובן מאליו, אולי זה את הבעל שלך, אולי זה הילדים שלך, אולי זה חברה טובה שמאוד אוהבת אותך, ואת כאילו לא מעריכה אותה, זה מובן לך מאליו. זה יכול להיות דוגמה קטנה. חוסר סבלנות. פתאום מישהו חסר סבלנות אלינו. זה קורה לי שאני פוגשת את זה קצת הרבה בחיי, דוגמה אישית מה שנקרא, כי אני יכולה להיות מאוד חסרת סבלנות. אני מאוד עובדת על המידה הזאת, להעריך את הפתיל. מצד אחד אני יכולה להיות הכי ברוגע, ואני אשב, אני אעשה מדיטציה ומיינדפולנס, ופתאום ברגע אחד כל מה שנקרא מרוקו, והדם חם שלי נדלק ועולה. אבל כשאני פוגשת אנשים שהם חסרי סבלנות אליי, או שאני מרגישה שהם, אז אני יודעת שזה אצלי, אז אני מנקה את זה. יהירות, למשל. אז שוב, זה לא חייב להיות באותו ווליום, כן? זה לא חייב להיות באותו עוצמה, אבל לנקות את היהירות שבתוכנו, ובואו, כולנו יהירים היום, אני לא יודעת כמה אנשים פגשתי שאין בהם את היהירות, על משהו, על כל אחד בתחום חייו. בסופו של דבר, זה מה שאנחנו
בתוכנו, זה מה שמקרין החוצה, וזה מה שחוזר אלינו, וזה מה שמהדהד. אגב, עם היהירות, אני זוכרת שהשמעתי איזו הודעה שמישהו השאיר לי, משהו בקשר לעבודה, והשמעתי את זה לעודד, ואמרתי לו, כל כך יהיר, כל כך, וכאילו, אני באמת לא שמתי לב לזה, ואני צחקתי, כי השיעור הזה הוא בשבילי. בסיטואציה הזאת, אל תדאגו, גם הוא מקבל שיעורים ביהירות, לא רק אני. אבל בסיטואציה הזאת, זה היה שיעור בשבילי. לפעמים הקדוש ברוך הוא שולח לנו את הילדים שלנו כשליחים. עודד סיפר לי איזו סיטואציה מקסימה שהייתה לו עם אביתר, אביתר הוא הבן הקטן שלנו. אביה הוא בן 8, שזה מישהו ניגש לעודד בקניון, והוא היה עם אביתר, הוא רוצה לקנות להם את הגלידה, הוא כאילו היה עסוק כזה איתם רגע. ואותו אחד כזה לוחץ לו את היד, ואני אוהב אותך, ואיזה מדהים אתה, וערוץ 14, אני רואה רק את זה, וככה, קודד כזה לחץ לו את היד, תודה, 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 והתייחס לאביה, ואז אחרי שהם הלכו משם, אז אביה אומר לו, אבא, אני חושב שהיית יכול להתייחס קצת יותר יפה לאיש הזה. עכשיו, כאילו, איזה מדהים שילד בן 8 היה מספיק רגיש, עזבו שהוא רגיש מאוד, לראות סיטואציה כזאת שאולי באמת הוא היה קצת חסר סבלנות. עכשיו, עודד באופן ספציפי יודע שהוא לפעמים יכול להיות חסר סבלנות, אז הוא הבין על מה הוא מדבר, והוא כאילו אמר לו, וואי, אביה, תודה שאמרת לי, אני יודע שאני צריך לעבוד על המקום הזה, זה מקום שאני עובד. אבל מה שחשוב זה להסתכל שהעולם הוא לא נגדנו, כן? הוא לא עכשיו זורק עלינו דברים, והעולם הוא עולם נוראי, והעולם הוא עולם קשה. העולם הוא עולם, והטבע הוא טבע. ואיך אנחנו מתנהלים בתוך זה? איך אנחנו בוחרים לחוות את המציאות? פה בעצם העבודה שלנו, פה בעצם השיעור שלנו. הרבה פעמים אנחנו יכולים להגיד, למה זה קרה לי? מה זה הדבר הזה? למה אני? למה זה לא קרה למישהו אחר? המקום הזה של להאשים צריך להימחק, פשוט להימחק מהחיים של כולנו. לקחת אחריות. אני לוקחת אחריות. אני על 7 באוקטובר לקחתי אחריות מלאה. מה תגידו? מה קשור? מה קשור בכלל? לקחתי אחריות, לא עשיתי, מבחינתי. לא עשיתי מספיק לייחוד, לא עשיתי מספיק לאהבת חינם, לא עשיתי מספיק לראות את האחר, לא עשיתי מספיק לחבר בין כולנו. לקחתי אחריות. לקחתי אחריות על הדבר הזה. ואם אנחנו ניקח אחריות על כל דבר שקורה לנו בחיים, אז המציאות גם תשתנה. כי בעצם המציאות היא משהו, תראו את זה קצת כמו איזה כדור של אנרגיה, שהוא משתנה בהתאם למה שאנחנו, התדר שאנחנו מוציאים מאיתנו. ואם התדר שלנו יהיה תדר של אהבה וקבלה ואחדות, ואנחנו נעסוק בטוב הזה, אז גם המציאות הזאת תהדהד את זה בתוכנו. וגם יש משהו בלקחת אחריות, זה אומר שאני כבר לא חסרת אונים. זה לא הבחוץ תוקף אותי, אלא זה אני לוקחת אחריות ואני מנהלת את האירוע. אני מנהלת את מה שקורה. אז בואו נדבר על איך בעצם עושים את זה, אוקיי? הכל נשמע מדהים, אני רוצה לקחת אחריות, אני רוצה להיות נקייה, איך אני מנקה. טוב, אז ככה. הדבר הכי חשוב זה לא להיכנס לחפירות. רגע, זה מגיע מהילדות שלי, זה יושב על סבא רבא, שראיתי שישב עם הספר תורה ככה. לא חופרים, לא מעניין, זה לא פסיכולוגיה, אנחנו לא פסיכולוגים, אנחנו לא חופרים למה הדבר הגיע. זה לא משנה, הוא הגיע, אנחנו רק מתעסקים איך לנקות אותו מהחיים שלנו. עכשיו אני רוצה להגיד משהו. פעולת הניקוי שאני מיד אסביר אותה היא מאוד פשוטה. אבל זה לא אומר שפעם אחת אתם תגידו את הפעולה הזאת וזה יקרה. היו דברים שכל כך התכוונתי אליהם מכל הלב, וזה בככה השתנה בחוץ. והיו דברים שגם אמרתי 100 פעמים, ולקח זמן עד שזה השתנה, ויש דברים שאני עדיין עובדת עליהם, והם עדיין לא השתנו. אני רוצה שתבינו שכל העניין של אין הבדולח, זאת עבודה אינסופית. זה הכלי שלנו לחיים. אתם שואלים אותי מה יש לי בתיבת הכלים שלי על הגב, זה הכלי הכי משמעותי שאני יכולה להגיד. קודם כל, אני לוקחת אחריות על החיים שלי. המציאות בחוץ זה מה שקיים בתוכי, ומה אני מהדהדת החוצה, וככל שאני אעבוד על הפנימיות שלי, המציאות החיצונית שלי תשתנה. ושיטת הניקוי היא מורכבת 3 פעולות. פעולה ראשונה, תודה. תודה שהראית לי שזה קיים בתוכי. הדבר הזה, הנקודה הזאת, הבעיה הזאת, אין דבר כזה בעיה, אבל נגיד, הדבר הזה שדורש תיקון בתוכי. אתם יכולים להגיד תודה לשם, תודה לאור אינסוף, תודה לאחדות, תודה לטבע, איך שאתם רוצים לקרוא לו, כן? כל אחד יש לו שם אחר לקדוש ברוך הוא, וכולם מתכוונים לאותו דבר. אם אור אינסוף יותר מרגיש לכם בנוח, תקראו לו אור אינסוף. תודה רבה לאור אינסוף שהראית לי, שיש בתוכי את הדבר הזה.
דבר שני, סליחה. סליחה שזה קיים בי. סליחה שקיים בי הדבר הזה, כי תראה מה זה מייצר, איזה מציאות זה מייצר. זה יכול לייצר לי קושי בבית ספר אצל הילדים שלי, כי לי יש כל כך הרבה חוויות קשות בבית הספר. אז סליחה שזה קיים בי, זה ממש פוגע בילדים שלי. סליחה. והדבר הכי חשוב, תנקה את זה ממני. קח את זה ממני ברחמך המרובים. זה השלישי. תודה שהראית לי. סליחה שזה קיים בתוכי, כי זה משתקף אליי החוצה בחיים, ותנקה את זה ממני, קח את זה ממני ברחמך המרובים, אני לא רוצה את זה בחיים שלי. נורא פשוט, נכון? תודה, סליחה, תנקה. תזכרו את המילים האלה. עכשיו, כל אחד, תמצאו את השפה שלכם בתוך זה. זה לא חייב להיות במילים האלה, אבל העיקרון, תרגישו את הלך הרוח, ותעשו את זה. קודם כל, תודו, וואו. תודה, אורן סוף, שאתה מראה בי שיש בי חוסר סבלנות, שיש בי קנאה, שיש בי כעס, שיש בי יהירות, שיש בי גאווה, שיש בי דברים לא... תודה, תודה שאתה מראה לי. סליחה שזה קיים בי. סליחה, אני מצטערת, זה משתקף אליי מהמציאות בחוץ, אני לא רוצה את זה. תנקה את זה ממני ברחמך המרובים. אני ממש מקווה שהפרק הזה יגיע אליכם, ובאמת תפיצו אותו, וכמה שיותר ננקה, כמה שיותר יהיו בתוך מעגל הזה, שרוצה לשנות את הפנימיות, ורוצה לשנות את התדר, ורוצה שהבחוץ של כולנו, המציאות של כולנו תשתנה, ככל שיותר ויותר אנשים יעשו את זה, אז התדר הטוב, התדר של האהבה, התדר הנקי, יגדל ויגדל. מי יודע, אולי נהיה חלק מקירוב הגאולה. תנסו. תודה רבה שהקשבתם לפרק הזה, פרק מאוד משמעותי ומהלב שלי. אני מחוברת לשיטה הזאת כל כך הרבה שנים, ואני מקווה שיעשה גם לכם טוב. בשורות טובות.